לא מבינה מה התעקשת לבוא, זה לא שהיא תעשה לי משהו. בסדר, אני מחכה לך פה בחוץ. מכוח עתודה. עתודה? היית יותר מדי סרטים, אה? היי. שירי פה את הנבוט. זה יראה מוזר אם תבוא איתו. סבבה. נקרא לך אם אני אצטרך... איך אמרת? עתודה. תעשי את זה חכם. תני לה להוביל, להסתובב סביב אוזנם של עצמה, ואז שלק!